חטא, נבואה, גיבור במנוסה, מרדף בלב ים, סערה, דג מפלצתי ורעב, וגורל עיקש שלא ניתן להימלט ממנו. סיפור יונה הנביא מלא דרמה, אקשן ואפקטים מיוחדים שלא היו מביישים אף שובר קופות. אז זה בכלל לא מפתיע שהוא כבש את ליבן של דתות ותרבויות, והסעיר את דמיונם של אומנים ואומניות. גולת הכותרת בסיפור יונה היא המסע הימי, ניסיון בריחה דרמטי דרך הים. יצירה זו מן המאה ה-16 באיטליה צוירה במיקרוגרפיה, טכניקת איתור ייחודית לאומנים יהודים שיצרו בעזרת אותיות זעירות, קישוטים וציורים. באמצעות כתיבת פסוקים מן המקורות, מהם ציטוטים מספר יונה, רוקם האומן תיאור של מסע בלהות. במיניאטורה מבגדד, שאוירה בצבעי מים אטומים, הים הופך בכלל לנהר, יונה כלוא בפיו של הדג, ואת ראשו עופפת להבה מוזהבת, סימן היכר לנביאים בציורים האסלאמיים. אבל חוץ מסיפור מסעיר על כוחו של האל ועל חזרה בתשובה, סיפור יונה הוא גם הצצה אל נפשו של הנביא, ובמקרה שלנו של האומן. בבטן הלוויתן יושב גבר על כיסא וקורא בספר. הוא נראה נינוח. ראשו מצויר על משטח צבע נפרד, מתוחם, תמונה בתוך תמונה. מי הוא אותו גבר? יונה הנביא? האומן עצמו? אולי גם וגם. מיכאל סגן כהן, שצייר את לוויתן ב-1983, גילה עניין רב בנביאים התנ"כיים, והאמין כי האומן הוא הנביא של תקופתנו, תפקידו להביא את האמת אל הציבור. האומן, כמו הנביא, זקוק לחשיבה ולהתבוננות פנימית בטרם יצא למלא את שליחותו, או ידחה אותה קצת. תפקידו של האומן כמי שנושא בעול בשורת האמת, מתואר היטב גם ביצירותיו של יעקב שטיינהרט. שטיינהרט היה מאומני האוונגרד הבולטים בברלין בראשית המאה ה-20, ויונה הנביא היה אחת הדמויות שהעסיקו אותו במיוחד. שטיינהרט האמין שכמו הנביא, גם האומן נועד להביא מסר של תיקון עולם. ומשום שהמשימה מאתגרת וכרוכה במחיר אישי כבד, הוא הזדהה עם סירובו של הנביא למלא את שליחותו. בתחרית אלוהים קורא ליונה בולטת יראתו של יונה מקבלת המשימה. ידו על פניו, עיניו מבועלות, גופו מחובץ מאימה. האור שנופל עליו אינו אור טבעי, אלא האור שמכוון אליו אישית מלמעלה. ממה הוא מפחד יותר? מכעס האלוהים או מהמשימה שהוטלה עליו? בתחרית יונה והקיקיון מתאר שטיינהרט סצנה מאוחרת מן הסיפור. גופו של יונה מפותל, עקום, והוא נראה חלש ועייף כמו עץ הקיקיון שלצידו. הדמיון בין שניהם מבטא את המסר. האומנות, כמו הנבואה, היא עול שאי אפשר לסרב לו. ונסיים בעבודת הוידאו של האומנית הישראלית הדסה גולדוויכט. גם במקרה זה היצירה מתמקדת בסיטואציה הבלתי שגרתית של אדם שנקלע לבטנו של דג ענק, אבל הפעם הנושא הוא מעשה האומנות עצמו. גולדוויכט יצרה פסל של לוויתן באורך 7 מטרים, והותירה בו חלל, מעין מרחב מחיה לה ולמשפחתה. את העבודה התחילה כשהייתה בהיריון מתקדם, והמחשבה שהנחתה אותה הייתה, מה היה עושה יונה לו נדרש לגדל שם משפחה? גולדוויכט הופכת את בטן הלוויתן מעונש מקראי לרחם, מקום אינטימי ומגונן, מקלט מחרדות הקיום. במשך 3 שנים היא תיעדה את פעולות היום-יום של משפחתה, כמו הכנת ארוחה או אמבטיה לילדות, בבטן הלוויתן. ובעצם מבקשת לבחון את הפער בין מעשה האומנות לחיים עצמם, וגם לבדוק כיצד אימהות ואומנות מתקיימות יחד. להדסה גולדוויכט אין כלל צורך לצאת מבטן הלוויתן. ננבה, הבשורה והנבואה יכולים לחכות. אז נכון שכבר מזמן אין נביאים בכיכר העיר, אבל הנבואה, הביקורת, בקשה מן הציבור לתקן את דרכיו, עדיין נתקלות בבוז ובחרמות, שגורמים לאומנים ולאנשי רוח להתלבט אם לצאת למשימה, או לברוח ולהתחבא במקום שלא ימצאו אותם, אפילו בבטן של דג.